שלום לכולם וברוכים הבאים. שמי זהבה מיכאלי ואני מלווה מטיילים ברימון טיולים למגוון יעדים ברחבי העולם. אחד המסלולים המרתקים ומרגשים ביותר את שוחרי התרבות, ההיסטוריה והנוף שרימון מציע הוא לבריטניה ואירלנד. באים ששפתם האנגלית הפכה לחשובה ביותר לתקשורת ועסקים בעולם, שוכנים ארבעה עמים, אנגלים, סקוטים, וולשים ואירים. אך לפני שנגלוש אל משפחת המלוכה הבריטית, נלך קצת להיסטוריה, שכן נושא ההרצאה הוא המונרכיה והכתר הבריטי. אם נלך אל ההיסטוריה, נראה שמלכים היו שליטי האנושות מהרגע שבו היו ממלכות, בכל מקום. מתקופת התנ״ך ועד ימינו, יש ויכוחים על המלוכה, האם זה טוב או רע, אך במקרים רבים שוכחים בכלל על מה הוויכוח, מה זו בכלל מלוכה, מה מייחד את המלוכה לעומת צורות משטר אחרות, האם כל הוויכוח הוא על כך שלשליט יהיה תואר מלך, שיהיה לו כתר, מובן שלא. שיטת המשטר המונרכית היא שיטת משטר שבה המדינה מונהגת בידי מלכים, המוקפים במשפחת המלוכה, השלטון במשפחת המלוכה עובר מדור לדור. העמים שבראשם עמדו מלכים האמינו שהזכות למלוך ניתנה לנבחר ישירות מהאל. אנחנו כאן רואים מספר דוגמאות, כמו המלך קרל הגדול, כן, פרנץ השני כשר האימפריה הרומית, ו מעמדם של המלכים כשליחי האל נראה כמתכון לשלטון יציב, אך כיצד אפשר להסביר את העובדה שמלכים רבים סיימו את חייהם בדרכים ממש ממש לא אסתטיות? א', נציגי הכנסייה יכלו לערער על מעמד המלך ולהפיל אותו, בטענה שהוא אינו שליח אלוהים אמיתי, ובתור שכזה הוא לא ממלא את תפקידו. ב', גם האצולה הייתה גורם שיכול לסכן את שלטונו. המלך הצרפתי אורי הרביעי, שזה שאנחנו רואים אותו כאן במצגת, נרצח כי לא נחשב למספיק קתולי. גם ראשו של מלך אנגליה, צ'ארלס הראשון, הותז לאחר שיצא נגד הפרלמנט. יותר מאוחר, כמאה שנה לערך, במהלך המהפכה הצרפתית, ראשו של לואי ה-16, הנה יש לנו את לואי ה-16, הוא טז לכל צהלות ההמון משום שלא הצליח להבין את משמעות האירועים בתקופתו. ובכל זאת, מלכים יזכרו לעד כמי שזכו להוציא להורג יותר מאשר נרצחו, כי אין כמו מראית עין כדי להרתיע את הנתינים. לכן היה נהוג שהמודי התליה לא רק יוצרו במקומות גלויים, אלא שהנאנשים הושארו תלויים לאורך זמן, למען יראו ויראו. דינם של רוצחי מלכים היה תמיד מוות, ועל פשעים אחרים היו עינויים קשים ואכזריים. רוצח אורי הרביעי בוטר על ידי ארבעה סוסים שמשכו בגפיו. אחרים נקשרו לעמוד הקלון, ו... הנה הדוגמה, וספגו השפלות לפני שהומתו בייסורים קשים מאוד. הזכות הראשונית היא לזכר הבכור, ואם אין למלך אף בן יורש, רחמנא ליצלן, אז הבת הבכורה היא היורשת, והיא זו שמוכתרת למלכה. יש לנו כאן לדוגמה את איזבלה הראשונה, מלכת קסטיליה, עם בעלה פרננדו השני, כן, מלך ארגון, אלה המלכים הקתולים ששמם נקשר בגירוש היהודים באוגוסט 1492. יש לנו גם את המלכה אליזבת הראשונה, אחת מגדולי שליטי אנגליה, של שמה קרוי העידן האליזבטני, וכמובן יש לנו גם את המלכה ויקטוריה, ששלטה במשך 64 שנים כמלכת הממלכה המאוחדת, כקיסרית הודו, ובעצם בתקופתה האימפריה הבריטית התרחבה ונחשבה לחזקה בעולם.
נשים אלה היו מהן ברירות מחדל שהשפיעו מאוד על מהלכים היסטוריים, אף יותר מהרבה מלכים זכרים שנשטפו מעל דפי ההיסטוריה. העסקה של המונרכיה הייתה פשוטה. המלך עושה כרצונו בממלכה, שולט לבדו ומחליט על פי הבנתו, גובה מיסים ומהממון הרב, בונה ארמונות, מפעלי פאר, יוצא למלחמות קשות ואכזריות, לעתים די קרובות, אפילו מיותרות ומטופשות. ויש לנו כאן מספר דוגמאות. אחד המלכים שממש אהב מלחמות היה קארל ה-12, מלך שוודיה. כדי לשמר את שלטונם, הם דאגו לפנק את המקורבים להם בתוארי אצולה, אדמות, רכוש, כסף רב, וכך שלטו המלכים והקיסרים במשך אלפי שנים. חלקם הקימו אימפריות מסגשגות, וחלקם נפלו והוחלפו. השלטון המונרכי היה שלטון מוחלט. יש לנו כאן מספר דוגמאות, האימפריה הרומית שהייתה בשיאה, האימפריה האוסטרו-הונגרית. יש לנו את האימפריה הספרדית, וכמובן, איך לא, האימפריה הבריטית. במהלך הזמן מלכי אירופה נאלצו, בקשיים אמנם, להסתגל לעובדה ששלטונם אינו כל יכול. באנגליה התחזק מעמד הסוחרים על חשבון המלוכה והאצולה, ובעקבותיו הוקם הפרלמנט. בצרפת, בניגוד לאנגליה, המלכים התעקשו לא להעניק לסוחרים מעמד אצולה. בכל זאת, השינויים בחשיבה על צורת המלוכה לא מנעו את ניוונה של המלוכה. הניוון נגרם בשל ריבוי גילוי העריות בקרב בני משפחות המלוכה שנישאו בינם לבין עצמם. כמובן שהיו סיבות נוספות, אבל זו סיבה ממש ממש חשובה לעניין הזה. במעבר אל העת החדשה, עברו המונרכיות תהליך הדרגתי של העברת סמכויות לפרלמנט, והשלטון הפך למונרכיה חוקתית. דהיינו, צורת שלטון המתבססת על מערכת חוקתית שמכירה במוסד המונרכיה ובהיות המונרך ראש המדינה, מלך או בעל תואר מקביל שכפוף לחוקה שמגדירה את הסמכויות וקובעת את קיומם של מוסדות שלטון נוספים כמו פרלמנט, מערכת משפט בלתי תלויה. ומידת הסמכות שקובעת החוקה למלך היא בעצם המבדילה בין מונרכיות חוקתיות שונות. לדוגמה, בממלכה המאוחדת, המלכה מוכרת כראש המדינה. אך עיקר סמכויות השלטון נמצאות בידי ראש הממשלה וממשלתו, שהם נבחרים בבחירות חופשיות. לעתים נראה כי בתי המלוכה בעולם מסתמנים כנחלת העבר. יש שיאמרו, מוסד המלוכה הוא מיושן, לא הגיוני, לא דמוקרטי, אין לו מקום במאה ה-21. האמנם? נכון שבתי המלוכה של המאה ה-21 אינם כשהיו, כוחם אינו כשהיה, וגם זוהרם ידע ימים יפים יותר. במשחקי הכס של המציאות, דעת הקהל והפוליטיקאים נובסים באופן קבוע בחומות הארמון, וגם השינויים בחברה ניכרים על היושבים בו. אלה שעדיין מחזיקים בקטר, מסתפקים כאמור לרוב בסמכויות טקסיות. אז נשאלת השאלה, מהי המשמעות של בתי המלוכה היום? לכאורה עידן המלכים היה אמור להסתיים, אך מתברר שבתי מלוכה מסמלים יותר יציבות ממה שאולי חשבנו. כיוון שהם שורדים, מסגשגים, לא רק מלכים אבסולוטיים, נוסח סלמן מלך ערב הסעודית, מאז 2015, ולפניו כמובן, יש לנו את שושלת צ'קרי בתאילנד ועוד, אלא גם ואפילו במיוחד המלכים החוקתיים, אלה שמהווים למעשה חלק מהנוסטלגיה. שבעה בתי מלוכה אירופיים עדיין שורדים, שומרים על ראשם ועל הכתר שעליו, על המסורת, על הרכילות, שעד לרגע זה אנחנו מכורים לה כבר מאות שנים. אורן נהרי, בכתבה שלו מפברואר 2020, העלה את האפשרות שאולי ההסבר לשרידותם מעוררת הפליאה הוא מדד הפיתוח האנושי ומצבה הכלכלי,
של כל מדינה ומדינה. המדדים המרכזיים להשוואה הם תוחלת חיים, השכלה, הכנסה לנפש, וממדד הפיתוח האנושי עולה שבעולם 11 מתוך 20 המדינות המשגשגות, העשירות, המפותחות בעולם הן בעצם ממלכות, אבל כולן ממלכות חוקתיות. הממלכות האבסולוטיות נמצאות במקומות מעט יותר נמוכים. לדוגמה, מייסדות האיחוד האירופי, מדינות עשירות כמו בלגיה, הולנד, הן ממלכות. מדינות סקנדינביה, שוודיה, דנמרק ונורווגיה, הסוציאל דמוקרטיות, אינן ממלכות, וכמובן בל נשכח את בריטניה שעליה ארחיב מאוחר יותר. בליכטנשטיין, מונקו, לוקסמבורג, שלהן רמת חיים מהגבוהות בעולם. השלטון שם קצת מזכיר את הפאודליזם, נסיך, דוקס גדול ועוד כהנה וכהנה תארים. גם ספרד בראשותו של פרנקו הפשיסט החזירה בצד יוצא דופן את המלך חואן קרלוס שהחזיר את הדמוקרטיה. שובו של מלך ספרד בעצם הפיח תקווה רבה בבתי מלוכה אחרים שאולי גם תורן יגיע, אך הם התבדו. המשחק הזה די מורכב, כן? אל מול התנועות הרפובליקאיות הרות בבתי המלוכה, הדש של אוכלי חינם ובזבזנים שעבר זמנם, ניצבים מעריצי המונרכיה, ויש הרבה מאוד כאלה. אלה מקדשים את המסורת, את הסמלים, רואים בהם כוח של אחדות לאומית, ועוקבים די בצער, צריך לומר, אחר כל פיסת בד שנקראת בשנים האחרונות, מהגלימות המלכותיות, כך שנכון להיום נשאר מעט מאוד מהכוח האבסולוטי שהיה בידי הכתר. וגם הוא למעשה נתון לחסדם של פשוטי העם. מה לעשות? כאן נשאלת השאלה, מה משמר אותם? התשובה היא שמרנות, לא רק במובן הפוליטי, אלא כנטייה טבעית של בני אדם. ונדבך נוסף הוא כמובן הנוסטלגיה. באופן כמעט הזוי, מדינות מתגעגעות לעברן עתיק התהילה, גם אם הן יודעות באופן הרציונלי שההווה טוב יותר. ולא מדבר רק במדינות שהיינו מצפים מהן להתרפק על תהילת העבר, כן? כמו טורקיה של הסולטן ארדואן. אבל נוסטלגיה מדברת על העבר, ויש לנו בתי מלוכה בהווה, ובעצם לכאן נכנסת המסורת, ולא רק באירופה, ביפן שהיא אלופת המסורות, הקיסר אינו צאצא של אלת השמש. בתום מלחמת העולם השנייה, יפן הפכה לדמוקרטיה, אך הקיסר שהושאר הופשט מילתו והפך למלך חוקתי. אך בעיני היפנים, אלופי המסורות, הוא נותר הקיסר היחיד בעולם. תרתי משמע. נשוב לאירופה. המסורת של אותן מדינות שאת חלקן ציינתי היא שהמלך, למען הדיוק המלוכה, הם חלק מהמדינה. ובאופן די מוזר, מלחמת העולם השנייה הביאה מצד אחד לקיצן של מלוכות, כמו באיטליה ב-1946, מאידך היא חזקה מלוכות אחרות. כאן אנחנו רואים את דיוקנו של המלך אומברטו השני שכיהן כמלך איטליה במשך 33 ימים וכונה המלך של חודש מאי. וכאן יש לנו את וילהלמינה מלכת הולנד ואת בית המלוכה הבריטי, המלך ג'ורג' השישי, המלכה האם ושתי בנותיהם. המלכים חיזקו את עמיהם בזמן המלחמה, אם בהתנגדות פסיבית, כשנשארו להנחות את העם כמו בנורווגיה, או בדומה להולנד, כשמשפחת המלוכה יצאה לגלות כדי להמשיך ולהשפיע על המאבק מבחוץ, וכמובן בית המלוכה הבריטי שנשאר בלונדון וחיזק את רוחם של התושבים במתן דוגמה אישית. העמים זכרו זאת לטובה אחרי המלחמה, הם שרדו, ונראה שלא הייתה סיבה טובה לשנות את המצב. נכון, כל משפחות המלוכה באירופה איבדו את כוחן וחלק מהעון שנצבר במשך מאות שנים.
חל גם פיחות במעמדם, בחשיבותם של סמלים אחרים שעימם מקושרת המונרכיה. אבל עבור כמה מהן, תהליך הצמצום שבו הפך תפקידם משליטים מעשיים לדמויות ייצוגיות, לא היה כרוך בירידה חדה בתנאי החיים. גם המדינות שבראשן עומדות משפחות אלה עשו עסקה טובה. המדינות הן דמוקרטיות, ליברליות, מסגסגות, שרואות במשפחות חלק מהתדמית הנוכחית והאופי הלאומי שלהן. בתי המלוכה של הולנד, דנמרק ונורווגיה בעצם ממלאים תפקיד כשגרירי רצון טוב, או אם תרצו כמקדמי מחירות של ארצותיהם, הם יחסית זולים להחזקה למדינותיהם, אז המדינה מרוויחה. מלך בלגיה, כשהוא עושה עבודה נאמנה, מצליח להחזיק את המדינה המאיימת להתפרק בשל המתח הרב ששורר בין הוולונים, דוברי הצרפתית שהם יושבים בדרום, לבין הפלמים שיושבים בצפון. עכשיו, בגלל ההוצאה של ההולנדים על בית המלוכה, כמה מחקרים ניסו לחשב את התועלת, במיוחד התועלת העסקית, כן, שצומחת ממנו. הם מצאו כי רוב החברות ההולנדיות סבורות כי משפחת המלוכה סייעה לעסקים הבינלאומיים שלהם, על ידי השתתפות במשלחות בינלאומיות, וכמה חוקרים חישבו כי משפחת המלוכה אחראית לא פחות מאחוז אחד מהצמיחה בשנה בגלל פתיחת דלתות לעסקים בינלאומיים, ואחראית להכנסות של בין 4-5 מיליארד אירו, לא מעט, כן? מאידך, בארץ בה ניתן למצוא ג'נטלמנים אותי חליפה מכובדת, או בידם מטריה במצב אחר, מתייחסים ברצינות רבה להמצאה הגדולה מכולם, בית המלוכה הבריטי. קשת הסיפורים והידיעות מאגף זה מפרנסים מאות עיתונים, לא רק ביבשת, כן? אלא ברוב מדינות העולם. בתי מלוכה באירופה מתנהלים בצנעה ובנחת, אבל מבקינגהם, ווינזור, בלמואל ועוד ועוד ארמונות ברחבי בריטניה, כן? הכל דולף, מודלף או נחשף. ולשפע המידע מוזרם ללא ערף לעיתונים, יש מחיר. הכרסום לא קיים רק במונרכיה, אלא גם בכנסייה האנגליקנית, גם בחבר העמים הבריטי וגם בתוך המשפחה. ביולי 2020, בראיון עם הרי, בחר הבחור להתבטא בנוגע לארגון חבר העמים הבריטי, ולמרות שהדברים שלו היו עדינים בסך הכל, היה לאנשים מה להגיד עליו ואיך לא, גם על אשתו. מה בסך הכל הוא אמר? כשאנחנו מסתכלים על חבר העמים הבריטי, אנחנו לא יכולים להמשיך קדימה בלי להסתכל על העבר. בין השורות הוא התייחס גם לכך שכמעט כל המדינות ששייכות לארגון היו בעבר תחת השלטון הבריטי. ורבות מהן הן מדינות האפריקאיות, ויש עוד הרבה עבודה לעשות. מה הוא אמר? הוא אמר את האמת. אבל זהו, אנשים לא מפסיקים לדבר גם עליו, בעיקר עליו, עליו על אשתו. ואת את הולכת ומעמיקה גישתם האמביוולנטית של הנתינים למוסד המלוכה, ולא אחת מוצא עצמו בית המלוכה הבריטי נאבק על הקיום שלו. מחקרים וסקרים מגלים כי העם נקרא בין התרפקות על סמלים פטריוטיים ועל מסורת עתיקת יומין שיש בה זוהר, תפארת, אלמנטים נחשקים של סיפורי אגדות ואופרות סבון, לבין התפכחות מציאותית. גם אם היא כואבת, כן? מכל מיני אשליות, ותפיסת המונרכיה היא בעצם כאבן ריחיים אנכרוניסטית על צוואר הקדמה. מעבר לדיון העקרוני, אליו נשוב בהמשך, רבים ברחבי הממלכה מתחילים לשאול שאלות על עניינים פרוזאיים יותר, למשל, כסף, כן? אין ספק שזה דבר חשוב מאוד. אז נתחיל עם הצניעות הנורדית, שמשמשת דוגמה למשפחות מלכותיות אחרות ברחבי אירופה. לו הייתה אליפות אירופאית לבתי מלוכה, נראה שהדנים היו מנצחים ובגדול. כן? בית המלוכה הדני זוכה בעקביות לפופולריות רבה בציבור,
חף פחות או יותר מכל מיני שערוריות, ואפילו נתפס לעתים כמין מצפן חברתי, שמשקף ומכוון את רחשי הלב של העם. מחמם לב. ושיעור התמיכה בו נע בין 80-90%. וואו, כן? גבוה הרבה יותר מהשיעור בבריטניה, שמגיע לכ-65% תמיכה. זה לא מעט, אבל עדיין, זה הרבה פחות מהמשפחה הדנית. גם משפחת המלוכה הנורווגית, שבראשה עומד המלך הרולד ה-50, מיוחדת בכך שהיא מצומצמת מאוד, לפחות מבחינת מקבלי הכסף מהציבור. מי שמקבל כסף ממשלמי המיסים הם ארבעה בלבד. המלך הרולד, המלכה סוניה, יורש העצר, הנסיך אוקון, ורעייתו, אלה, ארבעה בלבד. כל השאר נחשבים לחלק מהמשפחה המלכותית, אך אינם מקבלים הקצוות ממשלתיות. ומשפחת המלוכה השוודית נמצאת קצת יותר מאחרות בתודעה הבינלאומית, אולי בגלל טקסי פרסי נובל, שאותם היא מעניקה מידי שנה בדצמבר, בבניין העירייה של סטוקהולם. יחד עם זאת, הם נוהגים חסכנות וצניעות, וההתנהגות הזאת מסייעת למניעה מהציבור להעלות שאלות מיותרות על התקציב של בית המלוכה. משפחת המלוכה ההולנדית נחשבת אף היא לפופולרית וחפה משערוריות, ואולי אף למודל בעבור מייגן והארי, כיצד לשלב חיים כבני מלוכה עם עבודה עצמאית. ובבריטניה, נכון להיום, רוב רכוש בית המלוכה עבר לידי המדינה, ואת האוצרות של בית המלוכה משלם השלטון. אבל אין צורך לדאוג, יש הרבה יותר הכנסות מהוצאות בית המלוכה. בית המלוכה מקבל כל שנה 10 מיליון פאונד לתחזוקה של הארמונות, ו6 מיליון פאונד בשנה עבור נסיעות וחגיגות. לעומת זאת, הערכה היא שהמונרכיה הבריטית תורמת כ2 מיליארד לירות סטרלינג לכלכלה של בריטניה, כולל תיירות בערך של כ550 מיליון פאונד. תודו על האמת, עסקה משתלמת. במסגרת עבודתי אני מרבה לעקוב אחרי משפחות המלוכה במדינות בהן אני מלווה את המטיילים, כי כפי שכבר הבנתם עד כה, בתי מלוכה זה הכל, זה כסף, היסטוריה, רכילות, אופנה, בקיצור, בידור גדול. אך כשחושבים על מלוכה, חושבים על בית המלוכה הבריטי, שהוא אופרת סבון מתמשכת, ודי בצדק, מאחר בית המלוכה הבריטי שורד בהצלחה, מכיוון שבמשך מאות בשנים הוא משתנה, הוא מתגמש, וזאת תוך כדי תנועה. סיפור קורותיהן של שושלות המלכות באנגליה, עקוב מדם, רציחות, מאסרים, הוצאות להורג, גידות, מלכים ומלכות, מאז שנת 802 ועד ימינו שלטו באנגליה 60 מלכים ומלכות, שמוצאם מ9 בתי מלוכה. האחרונה היא המלכה אליזבת השנייה, שיושבת על כס המלוכה מאז 1952, ומאז אפשר לשמוע אותה מפזמת מדי פעם, אין לי רגע דלו, סקנדלו, פסטיבל. אבל הסקנדלים והפסטיבלים והמוזרויות נעבור אחר כך, אחרי שאדבר קצת על שושלות בית המלוכה. רשימת מלכי אנגליה מתחילה עם ממלכת ווסקס, שהתחלפה לסירוגין עם המלכים הדנים עד המחצית של המאה ה-11. אחר כך הגיעו המלכים הנורמנים, ששלטו עד המחצית המאה ה-12, ואחריהם עלתה השושלת החזקה, שושלת פלנטג'נט. השושלת שכללה גם את בתי לנקסטר, שסמל השושלת היה שושנה אדומה, ויורק, שסמלה היה שושנה לבנה. השושלת הזאת העמידה 14 מלכים, ששלטו עד סוף המאה ה-14. אחד מהם היה ריצ'רד לב הארי, שיצא למסע צלב בארץ הקודש ונשבע, ובמקומו מלך כעוצר אחיו, ג'ון חסר ארץ, מלך שתואר בסיפורי העם כאדם חסר רחמים,
דווקא הוא זה שחתם על המגנה קארטה 1215. מסמך הזה שהפך לאבן יסוד בהיסטוריה הבריטית בשל הסדרת זכויותיהם של הנתינים. אגב, למגנה קארטה יש ארבעה עותקים מקוריים שמצויים בספרייה הבריטית בלונדון, שנחשבת לספרייה הגדולה בעולם. בקתדרת לינקולן, שבעיר לינקולן באנגליה, כן, במזרח המידל, ובקתדרת סולסברי, כן? סולסברי נמצאת דרומה, כן? בחלק הדרומי של האי הבריטי. מלך נוסף הוא אדוארד השלישי, מייסד מסדר הבירית שנחשב לאחד משלטיה המוצלחים ביותר של הממלכה האנגלית בימי הביניים. ב-2016 ערכה חברת ההייטק הישראלית My Heritage מחקר מעמיק ומצא כי המועמד הרפובליקני והמועמדת הדמוקרטית שנהגו להתעמת זה עם זו במהלך מרוץ לנסיעות, ארצות הברית הם בעצם קרובי משפחה. אבל זה לא היה הגילוי המפתיע היחיד במחקר. מתברר שטראמפ וקלינטון הם צאצאים למשפחת המלוכה פרי רומן בין בנו של המלך אדוארד השלישי, הדוכס לנקסטר ג'ון מגונט, מייסד שושלת לנקסטר, והפילגש שלו, אבל 18 דורות אחורה בזמן. המלך האחרון משורות שושלת זו היה ריצ'רד השני, שאולץ לוותר על הכתר ונרצח. מלחמות השושנים התישו את אנגליה כדי להשיג רגיעה. התחתן המלך אמרי השביעי לבית לנקסטר, הנה אנחנו רואים אותו כאן, עם אליזבת, אחותם של שני הנסיכים לבית יורק, הנה אנחנו רואים אותם כאן, שהוצאו להורג בטאוור על ידי הדוד שלהם, ריצ'רד השלישי. וכך בעצם קם בית תיאודור. בית תיאודור שהוכיח את עצמו כאחד מבתי המלוכה החזקים שידע אנגליה מעודה. בנו של הנרי, שנקרא הנרי השמיני, הוביל את הקרע מהאפיפיורות ומהדת הקתולית, והקים את הכנסייה האנגליקנית. אחת מבנותיו של הנרי, אליזבת הראשונה, הנה אנחנו רואים אותה כאן, היא הביאה את ארצה לסגסוג תרבותי וכלכלי חסר תקדים. היא לא השאירה אחרי היורשים, ובשנת 1603 עבר השלטון לבית סטיוארט האומלל. אנחנו כאן רואים, כן, חלק מהמלכים, וראשון המלכים היה, ראשון המלכים לבית סטיוארט, כמובן היה ג'יימס הראשון, בנה של מרי מלכת הסקוטים שהוצאה, הנה תמונה שלו, היא אמו הוצאה להורג בפקודתה של אליזבת הראשונה. הנער ג'יימס קיבל חינוך מעולה ממיטב המורים של סקוטלנד, ובאותה העת הוא גילה גם את נטיותיו ההומוסקסואליות, והחל ביחסיו עם סדרה ארוכה של מאהבים שתימשך לאורך כל חייו. אבל זה לא הפריע לו להתחתן עם אן נסיכת דנמרק וללדת איתה שבעה ילדים. במסגרת הטיול שלנו באדינבורו, אנחנו מבקרים בטירת אדינבורו, שם הוא נולד. אחריו עלה לשלטון הבן שלו, צ'רלס הראשון, מלך חסר מזל שאיבד את ראשו ב-1649, בפקודת הפוריטנים באוליבר קרומוול. עשור מאוחר יותר, חזר בנו צ'רלס השני לבית סטיוארט למלוך באנגליה, הנה צ'רלס השני, כן? וכנקמה להוצאה להורג של אביו, הורה צ'רלס השני להוציא מהקבר את גופתו של אוליבר קרומוול, מנהיג מלחמת האזרחים באנגליה, ראשו נערף, שאריות הגופה הושלכו לבור, ורק ב-1960 הראש הובא לקבורה. לא נעים. בסוף המאה ה-17, לקראת סוף המאה ה-17, התרחשה המהפכה המהוללת, שינוי שושלות שעבר לשם שינוי ללא שפיכות דמים,
ועל כס השלטון עלו הפרוטסטנטים, וויליאם ומרי לבית אורנג' סטיוארט, כן? הנה אנחנו רואים את בני הזוג כאן. המלכים החדשים נאלצו לחתום על כתב זכויות שצמצם את כוחם, גם הם לא השאירו אחריהם יורשים, והכתר עבר בתחילת המאה ה-18 לאן אחותה של מרי, כן? שגם היא מתה ערירית. בתחילת המאה ה-18, במאי 1707, שזה תאריך ממש חשוב, בעקבות חקיקת חוקי האיחוד, אוחדו ממלכות אנגליה וסקוטלנד לכדי ממלכה אחת. ואן הייתה למלכה הראשונה של הממלכה המאוחדת של בריטניה הגדולה. ובזמנה, בריטניה הפכה למעצמה הימית והקולוניאלית הגדולה והחזקה בעולם. אני רוצה רק להסב את תשומת לבכם, שבמשך כמאה שנה, אנגליה וסקוטלנד היו שתי ממלכות עצמאיות, שבראשם עמד בית מלוכה אחד. אבל ב-1707 החוקים ייחדו את שתי הממלכות, הן ממלכה אחת מאוחדת בשם בריטניה הגדולה. והנה אנחנו מגיעים לבית אנובר. ג'ורג' האלקטור מאנובר לא היה הראשון ברשימת בעלי הזכויות לכתר האנגלי, אבל הוא היה פרוטסטנטי, ולכן הוא התאים בעיני הפרלמנט למלוכה. עכשיו, יש לנו כאן את התמונות של ג'ורג' השני, ג'ורג' השלישי, ואם מישהו מכן צפה בסדרה המצוינת זרה, אם לא, אני מאוד ממליצה, הרקע לאירועים שמוזכרים בסדרה הזו מתרחשים בתקופת שלטונו של בית הנובר. קרב קלודן התקיים בין תומכי בית סטיוארט, שקיוו לחזור לשלטון, לבין הכוחות הנאמנים למלך ג'ורג' השני, שהנה אנחנו רואים אותו כאן, ולבית הנובר, כן? ובסדרה הקרב הזה הוא רגע מפתח חשוב מאוד בעלילה, ושוב, אני בהחלט ממליצה לכם לצפות בסדרה. להלכה הסתיימה מלכות בית אנובר בשנת 1901, כן? המלכה ויקטוריה הייתה המלכה האחרונה לבית אנובר, כן? ולאחר מותה ירש את כיסאה בנה המלך אדוארד השביעי. מכיוון שאדוארד לא נשא את שם משפחת אמו האנובר, אלא את שם משפחת אביו, הוא היה למלך הראשון מבית סאקסה קובורג גותה. אדוארד היה ידוע בכינוי הדוד של אירופה, שכן היה בעל קשרי דם עם כמעט כל שאר המונרכים באירופה. אדוארד קיבל שם של רודף נשים, אמו האשימה אותו על שהתנהגותו גרמה למותו של בעלה אהוב אלברט, וראתה בו בחור קל דעת וחסר אחריות. ובמשך שנות הנישואים החזיק אדוארד פילגשים רבות, ביניהם ג'ני צ'רצ'יל האמריקאית, שהייתה אימא של וויסטון צ'רצ'יל, השחקנית הצרפתייה שרה ברנר, ועוד רבות, ולא ברור מה היה טיב הקשרים האלו, משום שאדוארד תמיד ניסה להיות דיסקרטי, כן, ומקסים, זאת הייתה התכונה הבולטת שלו, אבל ניסיונותיו לא מנעו את הרכילות בחברה הגבוהה. אשתו, אלכסנדרה, ככל הנראה, הייתה מודעת לכל הרומנים של בעלה, וקיבלה אותם ואפילו התחברה עם חלק מאותן נשים. הפילגש הרשמית האחרונה של אדוארד הייתה אשת החברה היפהפייה, אליס קפל, שהייתה סבתא רבא של קמילה פארקר, אשתו של הנסיך צ'ארלס. ישנן שמועות כי סבתא של קמילה, סוניה קפל, הייתה ביתו הלא חוקית של המלך אדוארד השביעי, כי מיד נגיע לאחרים. יורשו, כן, ג'ורג' החמישי, החליף את שם משפחתו במהלך מלחמת העולם הראשונה, כן, לבית ווינזור, כן, אנחנו רואים כאן את הקריקטורה, וזה המלך,
מלך שהיה שונה לחלוטין מאביו, כן? הסיבה להחלפת השם הייתה המלחמה בין אנגליה לגרמניה, והמלך סבר שלא מן הראוי הוא להבליט שבראש בריטניה עומד מלך מבית גרמני. השם הזה, ווינזור, יישאר עד מותה של המלכה אליזבת השנייה, מכיוון שהיורש, צ'רלס, נסיך ווילס, הוא בעצם נושא את שם משפחת אביו, מונטבטן ווינזור. את ג'ורג' החמישי ירש המלך אדוארד השמיני, המוצלח, הכריזמטי, אדוארד, אבל לא זכה לטקס ההכתרה, כיוון שוויתר על התואר לטובת אהובתו וולס סימפסון, גרושה אמריקאית, מפוקפקת, מבולטימור, לאחר שהייתה אהובתו במשך מספר שנים. בית המלוכה התנגד נחרצות לנישואים האלה, והיא הייתה העדפתו. ואם חשבתם שבזה זה נגמר, אז לא. היחסים בין המלך הפורש לאחיו הקטן, מי שהיה לימים המלך ג'ורג' השישי, שנזרק לתפקיד, היו טעונים באופן מיוחד. המלך ג'ורג' השישי מנע מאשתו של המלך הפורש את התואר עוד מעלתה המלכותית. ואף הכריז כי אדוארד לא יגיע לבקר בבריטניה ללא הזמנה. ככה היה. היחסים בינו לבין משפחתו נותקו עם השנים. אך קצת לפני מותו, בשנת 1972, זכה לביקור של אחיינתו, המלכה אליזבת, שהגיעה לפריז להיפרד ממנו, יחד עם בנה הבכור, הנסיך צ'רלס. הסרט, נאום המלך, מספר את סיפורו של המלך ג'ורג' השישי, אביה של המלכה אליזבת השנייה, שהפך מהבן הלא מוצלח, האיטי, חסר הביטחון, וגרוע מכל המגמגם, לכן גם הוא די הוסתר על ידי משפחת המלוכה, הוא הפך ברבות הימים למלך פופולרי ואהוב, שהנהיג את עמו במלחמת העולם השנייה. אגב, הסרט הזה זכה בפרס גלובוס הזהב, ובארבעה אוסקרים, והשחקן קולין פרס, שגילם את המלך, היה לשחקן הטוב ביותר בשנת 2011. ב-1952 מת המלך ג'ורג' השישי, וביתו זכתה בכתר. התואר הרשמי של המלכה זה אליזבת השנייה בחסד האל, מלכת הממלכה המאוחדת של בריטניה הגדולה וצפון אירלנד, ושל ממלכותיה האחרות והטריטוריות שלה, ראש חבר העמים, מגנת האמונה. וואלה, חתיכת שם, חתיכת מלכה. החל מספטמבר 2015 הפכה למלכה אשר תקופת כהונתה היא הארוכה ביותר בהיסטוריה של המלוכה הבריטית. החל מאוקטובר 2016, לאחר פטירת רמה התשיעי מלך תאילנד, היא מנהיגת המדינה הוותיקה ביותר בעולם. ובמהלך כהונתה התחלפו עד כה 15 ראשי ממשלה. היא נשואה לנסיך פיליפ דוקס, אדינבורו, יש להם ארבעה ילדים, ובנה הבכור, צ'רלס, הוא הנסיך מווילס, ויורש העצר שמפגין המון המון סבלנות כבר 50 שנה. בית המלוכה הבריטי נחשב לאחד המוסדות החשובים והידועים ביותר בעולם. העולם כולו עוקב אחרי המתרחש בבית המלוכה הבריטי. לכאורה, דברים שכולנו מכירים חיי היום-יום שלנו, קינת אחים, גיסאות שלא מסתדרות ביניהם, חמות או סבתא שמכניצה פנים, מדוע נבחרה מישהי שנראית לא כל כך משלנו. העסק המשפחתי לא עובד משהו מיוחד, יש כאלה שפורשים, מתגרשים, ועוד ועוד. מוכר לכולנו, נכון? התוצאה היא לכל היותר סדרת טלוויזיה קומית כמו סברי מרנן. אבל זאת לא קומדיה. כשהדברים קורים במשפחת ווינזור, אז התוצאה היא משבר שכל, אבל כל העולם, מדווח עליו בהתרגשות, בעניין, במתק שפתיים, או בהרסיות רבה, באמת, מעל ומעבר לכל פרופורציה. וכאן מתבקשת השאלה, למה תמיד הם בכותרות? בית המלוכה הוא בריטניה. אמנם בריטניה לא תתמוטט בלעדיו, אך כשחושבים על אנגליה ולונדון, צריך להודות על האמת. בית המלוכה תופס בהם מקום של כבוד, המושך למדינה מרחבי העולם מיליונים של תיירים. תיירים זה כסף. אולי התשובה במקרה הבריטית היא שבית המלוכה בעצם הוא סוג של פלצבו. האנגלים נוטים למסורת, להתרפקות,
על תהילת העבר, חשדנות כלפי ההווה. לכן המונרכיה היא תרופת הדמה המזכירה לבריטניה את ימי הזוהר, את ימי התהילה, במחיר לא כל כך גבוה. רובם אוהבים את בית המלוכה, די מעורים בכל מה שקורה שם. בית המלוכה יודע להסתגל. המונרך של היום הוא כבר לא אותו המלך הרם והניסה של פעם. מצד אחד, בית המלוכה יודע לשמר את הטקסים, כך שכל אדם בממלכה יקוד קידה, ומאידך הם גם יודעים בדיוק בדיוק איך לחבק ולאמץ את המורדים, את הצעירים, כן? וכמובן, לקח להם הרבה מאוד זמן להבין זאת, אבל אפשר להגיד שהם די הצליחו. הציבור הבריטי נושא את עיניו לבני משפחת המלוכה, והם תועדים בצורבנים, בעיתונים הבריטים, באופן כמעט בלתי פוסק, לא חולף יום מבלי שיכתם לפחות דבר אחד עליהם. כך שנסיכים ודוקסיות שיוצאים לחופשה או מבלים את הלילה כשהם רוקדים במסיבה, הם יתועדו באופן מיידי, ופרטים מהחייהם שהם בכלל לא בחרו לחלק עם הציבור, יזכו לניתוח תקשורתי מעמיק, אם זה על ידי קוראי שפתיים, שפת גוף, מעצבי בגדים, וכולם כאחד הם גם מעצבי דעת הקהל. תשומת הלב הרבה שמוענקת למשפחת המלוכה מלווה פעמים רבות בביקורת ציבורית, שכן בית המלוכה מתנהל תחת רשימת חוקים נוקשה של לדעת תומכיה, בעצם נועדה להגן על המשפחה, על המורשת ועל ההתנהלות האגונה והנקייה שלה. כן? הפיקוח הנוקשה גורם לכך שפעמים רבות ההחלטות של בני המשפחה נתונות תחת ביקורת נוקבת, לעתים הם נאלצים להתנצל או להתרחק מאירועים מלכותיים לזמן מה, לא שתמיד עוזר, אבל לפחות זה נעשה, כך או אחרת, אם זה מרצון או על ידי הנחתות מלמעלה. ואם אנחנו מדברים על חוקים, אז שלא כמו במשפחות אחרות בבריטניה, למשפחת המלוכה הבריטית יש מערכת משלהם של חוקי משק הבית כביכול, כן? הילדים המלכותיים חייבים לציית לרבים מן הכללים המוטלים עליהם, גם בגילאים שמתבגרים יותר, וגם כאשר כבר הם לא גרים תחת קורת גג אחת. אני אתן לכם כמה דוגמאות. נניח כשמקבלים מתנות, לא שומרים אותן, הנצרים למשפחת המלוכה זוכים להרבה מאוד תשומת לב ציבורית, הרבה מאוד מתנות. אני אתן דוגמה, הנסיך ג'ורג' שהיה בן שנה וחצי, הוא קיבל כמות יוצאת דופן של מתנות, וארמון קינגסטון פרסם דוח, כן, ובא רשימה של קרוב ל-800 מתנות שהוא קיבל במהלך אותה שנה. אבל הנה המלכוד, על פי הכללים, אותם כללים נוקשים, לגבי מה שניתן ולא ניתן לשמור, הוא לא היה רשאי לשמור על רובם. הילדים גם מחויבים ללמוד שפה זרה. כמו בעבר, גם היום בני המלוכה לומדים שפה אחת לפחות נוספת. המלכה אליזבת הראשונה, לדוגמה, למדה בנעוריה שפות זרות, זה די עזר לה. היא ידעה בנוסף לאנגלית עוד לטינית, צרפתית, יוונית עתיקה, איטלקית, קצת ספרדית, כן? ולא מזמן חשפה קייט מידלטון, כי ילדיה ג'ורג' ושרלוט התחילו ללמוד ספרדית כבר בגיל 3. עכשיו הם גם לא רשאים לטוס עם יורשים האחרים. הסיבה לכך היא, אם יקרה משהו טרגי, יורשים רבים לא ייכחדו. אם הם בכל זאת טסים, אז זה לאחר שהמלכה נתנה את אישורה. מה שאנחנו כן יודעים לגבי העניין הזה, של הנושא של יורש העצר, צ'ארלס, ששם יש הקפדה יתרה על הנושא. הם גם לא אוכלים מזון ארוז, אבל באמת, למה לי לאכול מזון ארוז כשלמלכה יש 20 שפים? עכשיו, המתחה שלהם מוגבלת. ההשתלחות למשפחת המלוכה כוללת הגבלות במלתחות למבוגרים ולילדים כאחד. לדוגמה, אנחנו רואים כאן מכנסיים ארוכים. המכנסיים ארוכים הם טובים עבור גברים ובנים מבוגרים יותר, בעוד שלבנים צעירים זוג מכנסיים קצרים, זה מאותם, אחד מאותם סממנים בבית הספר שיש באנגליה.
לגבי האנשים זה כבר עניין אחר לחלוטין. היה מי שאמר, בנות ארמון המלוכה אולי אינן אומרות הרבה, אבל מה שהן לובשות שווה 1,000 מילים. בגדים משמשים להעברת מסר, ובעצם מי שליטשה את זה לדרגת אומנות הייתה הנסיכה דיאנה, הנה יש לנו את זה כאן על המצגת, היא השתמשה בבגדים שלה כדי לשקף את רגשותיה. כאן אנחנו רואים את המלכה אליזבת ביוני 2017, שנה לאחר משאל העם בבריטניה על יציאה מהאיחוד האירופי, פתחה המלכה אליזבת השנייה את ישיבת הפרלמנט, כשהיא חבושה במגבעת כחולה, מאותרת, כן, דוגמת פרחים עם מפקנים בצבע צהוב, והנה אנחנו רואים את זה כאן על ראשה, וחדי העין לא פספסו את הדמיון בין כובעה של המלכה לדגל האיחוד האירופי, כן, רקע כחול עם כוכבים צהובים, ותראו, האם הייתה זאת תמיכה שקטה מכיוונה של המלכה בהישארות באיחוד, כיוון שכדמות ייצוגית המלכה, כן, נמנעת מהצהרות פוליטיות. אבל אולי המלתחה שלה מדברת מגרונה, כן? יכול להיות. בעידן שבו כל הופעה פומבית של קייט מידלטון ומייגן מרקל זוכה לסיקור תקשורתי נרחב בבריטניה ובעולם, אי אפשר להתעלם ממידת ההשפעה האדירה שלהם על תעשיית האופנה. אל מול בגדי המעצבים שהן נוהגות השתיים ללבוש, הן מקפידות לשלב גם לא מעט רשתות אופנה נגישות. בתוך מספר שעות הכל סולד אאוט, נמכר, כן? וזו בעצם מקפצה לפרסום בינלאומי של המותגים הנרכשים. אני אתן דוגמה. בביקור של הארי ומייגן, אנחנו רואים את זה כאן במצגת, כן? באוסטרליה וניו זילנד, לבשה מייגן ג'ינס של המותג ג'יימס ברטל. המותג הזה שמקפיד על יחס הוגן ודואג להעסיק בקמבודיה נשים שחולצו מסחר בעבדות ומין, במטרה לאפשר להן עצמאות כלכלית. עכשיו, הג'ינס הזה זכה לתמיכה וחשיפה מפתיעה מכיוונה של הדוכסית, מהלך שיקרים באופן ישיר על חיי העובדות והפרנסה שלהן, כיוון שלדברי הבעלים, מייגן מרקל שינתה את חיי התופעות שבמקום של, ממקום של נשים מוחלשות, הן הפכו לתופעות מכנסי הג'ינס של נסיכה. גם הנושא הזה של איך להתנהג, בשנת 2015 נחשף מחקר שהראה מהם השיעורים שההורים הבריטים רוצים ורואים חשיבות עליונה להעביר לילדים שלהם, ביניהם היו כמובן גם נימוסים, כגון תמיד אמרו בבקשה ותודה, שזה תמיד טוב, לא רק לילדים כמובן, כיבוד אנשים מבוגרים, נימוסי שולחן, זה אומנם נכנס לתוכנית הלימודים. יחד עם זאת, אנחנו יכולים לדמיין כי רוב ההורים האלה לא ממש שולחים את הילדים שלהם לשיעורים מיוחדים או חוגים מיוחדים של הדרכה ושל נימוסים. אבל הילדים המלכותיים, לעומת זאת, מתחילים באימון פורמלי. ברגע שמבוגרים מספיק כדי לשבת ליד השולחן, הם גדלים בארוחות רשמיות, הולכים לאירועים רשמיים, מתרגלים כל דבר, החל מגובה הכל ועד ההלבשה המתאימה. ב-2018 נערכו שתי חתונות. הילדים של בית המלוכה היו צריכים לקבל הכשרה אפילו יותר מרגיל. לדברי המומחים הם התאמנו בחזרות ואפילו למדו כללי התנהגות לכל חתונה ספציפית. אז אם חשבתם שכיף וקל להיות בן מלוכה בריטי, תחשבו שוב. כי אם בחתונות הנודנים, הרי שגם כאן ישנם כללים נוקשים למדי. מאז 1772, כל מי שהוא בששת המקומות הראשונים ברשימת הטוענים לכתר, צריך לקבל אישור בכתב מהמלכה או מהמלך המכהנים, כדי להינשא לבחירת ליבה. או לפחות לאלה שהורים שיתחו להם בעבר, כן? כשהארי התארס עם מייגן, יצאה הודעה רשמית מהמלכה, שבה נכתב בין השאר, אני מכריזה על הסכמתי, לחוזה של נישואים בין נכדי האהוב, הנסיך הנרי צ'רלס אלברט דייוויס מווילס,
לרייצ'ל מייגן מרקל. עכשיו, כשנסיך בריטי רוצה להתחתן, הוא צריך לבקש רשות מהריבון של הממלכה, במקרה הזה, מהמלכה אליזבת השנייה, סבתא שלו, כן? עכשיו תארו לכם בחור, בן 33, שמטיס מטוסי אפאצ'י, מסתובב בעולם בשליחויות שונות, מבקש את אישור סבתו, לא רב, להתחתן. מזל שהסכימה. שוב, תלוי את משואלים, כמובן. כן? עכשיו, ההזמנות של החתונה, ההזמנות לחתונה מטופלות על ידי המלכה וצוות עובדי הארמון, אך נקודת המפנה בחייה של כל מי שנכנסה בשערי הארמון כבת מלוכה היא סמלת הכלה, בחירה שיש בה סמליות והצהרת כוונות. ישנן בטלוויזיה כמה תוכניות על בית המלוכה הבריטי, בחלק מהן ישנם מספר פרקים שעוסקים בסמלות של הכלות, אך לגבי הגברים זה כבר סיפור אחר. בני משפחת המלוכה הבריטית נדרשים להתחתן עם מדי הצבא שלהם. מדובר במסורת ותיקה למדי שהתחילה במאה ה-18, עם הנסיך אלברט, שבכלל לא היה בריטי, אלא גרמני. אז כאן אנחנו רואים את הנסיך צ'ארלס, שהתחתן עם דיאנה בשנת 1981, הוא לבש את מדי חיל הים. יש לנו את הנסיך וויליאם, שלבש בחתונה שלו את מדי המשמר האירי, שזה אחד מגדודי החי"ר האירים של הממלכה, ובנוגע לנסיך הארי, כן, הוא לבש את מדי חיל האוויר המלכותי, כן? האחיו לבש אותם, כן, יחד איתו. באופן עקרוני, חבישת כובע, זה דבר שהוא מקובל, כן? אבל למעשה אפשר להגיד, חובה לחבוש כובע. כובע הוא אביזר בלתי נפרד מארון הבגדים של הבריטיות, והוא גם פריט לבוש מסורתי בזמן חתונות של בני משפחת המלוכה, ובמיוחד כובעים מגוחכים, כמו שאנחנו רואים כאן בתמונה למטה, כן? באופן עקרוני, חבישת כובע מוגדרת בתור מסורת, לא רשמית. זאת אומרת, לא מוטלת על נשים חובה להגיע עם כובע לאירוע. אבל בפועל, גברת שתגיע לחתונה המלכותית ללא כיסוי ראש, חגיגי, שלא לומר אבסורדי, כן? כנראה תעדיף כבר שלא לבוא. מצד שני, צריך להתחשב בבן הזוג או המלווה שלה, כן, לאירוע. כן, תחשבו על רגע, על המצב הזה, כן, איך שהיא נראית עם כובע כזה, אז בן הזוג לא תמיד ירצה לבוא, כן, זאת בעיה. אנחנו לא מדברים רק על הכובעים, אנחנו גם מדברים על עוגות. אם אין עוגות, שיוכלו עוגות אנגליות. עוגת החתונה המלכותית תהיה, כן, תמיד עוגת פירות, תמיד. אחרי הכל מדובר בחתונה אנגלית, ועל כן האורחים יאכלו English cake. בחתונתם של הנסיך וויליאם וקייט מידלטון הגישו עוגת פירות יפהפייה בכמה שכבות, עם עיטורי קצפת וקישוטים בצורת פרחים וכל מה שמתלווה. אבל רחוק ממנה, באזור של קבלת הפנים, הגישו גם עוגת שוקולד ביסקוויטים שאהובה על וויליאם. מסתבר שהנסיך דרש עוגת השוקולד תוגש בזמן החתונה. ככל הנראה הוא כדי לאזן את עוגת הפירות המפלצתית שהכינו עבורם כמיטב המסורת. עכשיו, כשזה מגיע לחתונות של בני המלוכה, יש רק 4 מקומות שאפשר להתחתן. על פי המסורת יש לנו את הכנסייה המלכותית בארמון סיינט ג'יימס, הנה אנחנו רואים את זה כאן. יש לנו את כנסיית ווסט מיניסטר אבי, קתדרלת סיינט פול, וכנסיית סיינט ג'ורג' בטירת ווינזור. במקרה של הנסיך הארי או מרקל התעורר חשד בשלב מסוים שאחד המקומות ירד מהפרק. כלי התקשורת הבריטית העלו סברה כי השחקנית האמריקאית לא תוכל להתחתן בווסט מיניסטר אבי בגלל שהיא גרושה, אבל גורמים מטעם הכנסייה הגישו שאין שום מניעה הלכתית לחתן אותה, אבל כן צריך לומר, ברוכים הבאים למאה ה-21. עכשיו, בטקס החתונה המלכותי הוא פשוט מאוד, כן?
בזמן הטקס משפחת המלוכה תמיד תשב במושבים מצד ימין, ומוזמנים אחרים ישבו בצד שמאל. כמו כן, גברים ממשפחת המלוכה יכולים להגיע אך ורק במדי א' צבעים או חליפות עסקים, ולעומתם קוד הלבוש של אנשים הרבה יותר דינמי, למעט כמובן פריט אחד, הכובע. מעבר לבני המשפחה מגיעים, כן, גם אנשים מפורסמים, ובמקרה של ויליאם וקייט, רשימת האורחים כללה את הזמרת ג'וסטון, במאי הקולנוע גיא ריצ'י, כדורגלן העבר הבריטי דויד בקאם וזוגתו ויקטוריה, הזמר אלטון ג'ון, אלה גם הגיעו לחתונה של הארי ומגן, ועוד נכחו ג'ורג' קלוני, אופרה ווינפרי, סרינה וויליאמס, ועוד ועוד רבים ומפורסמים. אגב, אירועי החתונה שודרו באופן נרחב ברשתות טלוויזיה, ברחבי העולם, בבריטניה, לבדה, צפו בחתונה יותר מ-18 מיליון בני אדם, בארצות הברית צפו בחתונה למעלה מ-29 מיליון בני אדם, עלייה של 6 מיליון לעומת נתוני הצפייה בחתונה של ויליאם וקייט. הערכה היא כי מאות מיליונים צפו בחתונה ברחבי העולם, ועכשיו בואו תרגמו את זה לכסף. ישנה מסורת עתיקה וביזרית למדי בקרב בני המלוכה, לפיה לא הולכים עם טבעת נשואים. לא ברור מי התחיל את המסורת הזו, מתי, אבל מדובר בעובדה מוכרת ברחבי הממלכה, לפי הנסיכים לא עונדים טבעת נשואים, כמו הנסיך וויליאם לצורך העניין. אלו שכן מחליטים ללכת עם טבעת, יענדו אותה אך ורק על הזרת. כן, אנחנו רואים את זה כאן, על הזרת. מתחת לטבעת החותם שלהם, כלומר, מתחת לטבעת הזו שהיו חותמים איתה מעטפות בתקופה של ימי הביניים. מסתבר שזה עדיין תכשיט אופנתי בקרב בית המלוכה הבריטי. גם שם המלכה משתנה, על פי התואר המלכותי, כן? גברת שעומדת להתחתן עם נסיך בריטי, תיאלץ לוותר באופן רשמי על השם שלה, ולשנות אותו בהתאם לתואר של בעלה. לא בדיוק המסורת הכי פמיניסטית בעולם המערבי, אבל בינתיים זה מה יש. לצורך העניין, נניח קייט מידלטון שנשואה לוויליאם, הדוכס מקיימבריץ', מוכרת היום בממלכה בתור קת'רין, הדוכסית מקיימבריץ'. נסיך הארי קיבל לאחר החתונה את תואר הדוכס מסאסקס, על כן מרקל הפכה להיות מייגן הדוכסית מסאסקס. בינואר 2020 ויתרו השניים על מקומם בבית המלוכה ועל התואר דוכסים, עזבו את הממלכה ועברו לארצות הברית. אם אתם חושבים שיש להם שקט שם, אז ממש לא. אם במקרה חשבתם עד לנקודה הזאת שעדיין יותר כיף לחתן המלכותי מלחתן רגיל, בגלל שיש לו וטו על השם, ואין לו צורך להתעסק עם בבחירת מקום, אוכל, מי יושב איפה, ליד מי, אז יש דבר נוסף שמביל את בחירת הקלה שלו, ועל פי החוקי הנישואים שיסדו בבריטניה, בתחילת המאה ה-18, בני משפחת המלוכה לא יכולים להתחתן עם אנשים מפלג הנצרות הרומאי-קתולי, כנראה בגלל כל העניינים שהיו להנרי השמיני, עם גירושים והאפיפיור, ולמעשה הדרך היחידה שבה בן משפחת מלוכה יכול להינשא עם מישהי מהפלג הרומאי-קתולי, זה רק בתנאי שהוא יוותר על מקומו בתור למלוכה. וכמו אנשים בבית מרקחת, הם לוקחים את התואר שלהם די ברצינות. אחת הדוגמאות היא שבשנת 2008, אחד הנכדים של המלכה אליזבת, המיר את דתה של זוגתו מרומאית קתולית לאנגליקנית, על מנת שהוא יוכל לשמור על מקומו בתור לכס המלוכה. אגב, הוא נמצא במקום ה-11, שזה לא הכי ריאלי בעולם. אבל השורה התחתונה נשארת אותו דבר. זה לא כל כך פשוט להתחתן מתוך אהבה כשאתה בין מלוכה. ומייגן מרקל לא הייתה חייבת לעבור את התבילה, משום שהיא גדלה כנוצריה פרוטסטנטית, כן? אבל היא עשתה זאת, את התבילה בכנסייה האנגלית, כמחווה לכבודה של המלכה. גם אותו דבר לגבי קייט מידלטון, כן?
עברה את אותה הטבלה, כן? ועל מנת שיוכלו לאכול מלחם הקודש. וואו, כמה דברים צריך לעשות בשביל אהבה, אה? אז בנימה אופטימית זו של אהבה ופייסנות, אסיים, יכולנו לדבר ולספר עוד על בית המלוכה הבריטי שהכי מעסיק את הפפרצי, הצהובנים, וכל האתרים והרשתות החברתיות, אבל אז היינו צריכים חודשים ארוכים ארוכים, וכל מה שהורגש כאן היו רק טעימות קלות ממשהו גדול, מורכב ומסובך יותר שקרוי בית המלוכה הבריטי. אז תודה רבה לכם, תודה רבה ידידיי על סבלנותכם והקשבתכם, כן? תודה שביקרתם באתר של רימון טיולים וצפיתם בהרצאה. אני מקווה לראותכם איתנו באחד מעשרות מסלולי הטיולים שיש לרימון להציע. אז להתראות בקרוב, בבריאות ובשמחה שלכם, זהבה מיכאלי. תודה רבה.